למעשה לא שחיתי חתירה בכלל, זאת אומרת לא ידעתי, ידעתי לשחות חזה, שחיתי חזה די טוב, אבל זאת הייתה רמת הידע שלי, לא מעבר לזה. אז אני אגלה שכשסיימנו את ה... ככה לקראת סיום ההדרכה של מורדי, הוא ממש לקח אותנו לים, וזה היה אחרי 10 מפגשים בערך, ושחינו מעל 2 קילומטר בים. קודם כל זה היה בשבילי חדש, כי זה היה ים, וזה שונה מאוד מהבריכה, וזה היה מדהים ומרגש, ועמדתי בזה בגאון. אני ממליצה לו לרוץ מהר ולהירשם, כי זה עולם חדש ונפלא, שכדאי ללמוד אותו. זה פשוט קורס שמבחינתי פתח לי עולם נפלא, וצריך לעשות את זה כבר היום, לא לחכות, לא להתמהמה שנייה, כי כל רגע רק מרוויחים עוד ועוד ניסיון בשחייה הנפלאה הזאת. מכיוון שאני עובדת, מאוד פחדתי שאני לא אצליח להכניס את הקורס ללוז ולא אצליח ממש להתמיד. זה ככה הרתיע אותי בהתחלה מלהיכנס לזה, אבל ברגע שהתחלתי, קודם כל שיעורי השלמה היו ככה משהו שאפשר היה, תמיד היה אפשר להחליף עם משהו, אם היה ולטם, והיה לי איזה ולטם אחד באמצע, אבל הקורס היה כל כך מענה, כל כך כיפי, ממש הגעתי בשמחה. והצלחתי להכניס את זה ללוח הזמנים, זה היה בערב, וזה הסתדר מצוין גם לי ולכל יתר חברי הקבוצה, כך שזה היה נפלא.